אהלן חברים, שלום וברוכים הבאים לסדרת הסרטונים של טיסן הקריות. אני בני, והיום בסדרה אני הולך ללמד אתכם איך משתמשים עם מתן E3 של חברת EVP. המתן הזה הוא מיועד לסוללות ליטיום פולימר, והוא יודע להטעין סוללות של 2, 3 ו-4 תאים. הסרטון הזה לא מהווה תחליף להדרכה מקצועית שאתם תקבלו גם על המתן וגם על הסוללות בעת הרכישה, אבל הוא בטוח יועיל לכם ויעזור לכם אם תהיה לכם איזו שאלה, תוכלו גם לעזר בסרטון. בואו נקרב את המצלמה ונלמד אתכם איך מתנים בעזרת המתן הזה. טוב, אז הוצאנו את המתן מהקופסה, חיברנו אותו לחשמל, אתם תראו פה את המנורות רצות. אני עכשיו אקרב את המצלמה בשביל שתראו בדיוק את המנורות, אבל לפני זה אני רוצה להראות לכם כך מחברים. אתם לוקחים את החיבור של הסוללה, יש לנו כאן, יש לנו פה שלושה חיבורים, של 2, של 3 ושל 4 תאים, אוקיי? אני מחבר את החיבור לאן שהוא נכנס, אוקיי? עכשיו, אתם תראו שהמנורות מתייצבות, אוקיי? אני תכף אקרב את המצלמה ואני אסביר לכם בדיוק מה המנורות האלה אומרות. טוב, אז אחרי שקרבנו עוד יותר את המצלמה, אתם רואים עכשיו שיש לנו פה 4 מנורות, 25, 50, 75 ו-100. אוקיי? בינתיים רק ה-25 דולקת וה-50 מעבבת. זה אומר שעכשיו המצב של הסוללה הוא בין 25 ל-50 אחוז. ברגע שהמנורה תדלק 50 אחוז, זאת אומרת שהיא הגיעה לחצי שלה. אתם צריכים לחכות עד שה-100 אחוז נדלק, כל המנורות נדלקות, ואז אתם תדעו שהסוללה טעונה. עכשיו, אם אתם רוצים למשל לשמור על הסוללה שהיא תחזיק לכם הרבה זמן, אחרי שאתם נניח מסיעים את המכונית שלכם או את הטיסן, אוקיי? אתם מחברים אותה לטעינה, אוקיי? ואתם מחכים עד שהמנורה של ה-50 תדלק. ברגע שנדלקת אתם פשוט תיקחו ותנתקו את הסוללה החוצה, ככה אתם תשאירו אותה בערך על 50% מלאה, וככה היא תשמר לכם בצורה הכי טובה, אוקיי? לא משאירים את הסוללות האלה ריקות מדי ולא משאירים אותה מלאה, אוקיי? מעבר ליומיים שלושה. אז מגיעים הביתה, מתאימים אותה עד 50%. אם אתם רוצים ללכת לשחק עוד פעם, תתנו לפול, אין שום בעיה. אבל אם אתם עכשיו יודעים ששבוע, שבועיים, חודש, אתם לא הולכים לגעת באוטו, תתנו אותה עד 50%. טוב, בואו נרחיק את המצלמה ונסכם. אם אתם רוצים לנתק את הטעינה באמצע, פשוט מושכים את הכבל ונגמר הסיפור. טוב חברים, זו הייתה סקירה על מתן E3 של חברת EVPIC. המתן הזה יודע להטעין 2, 3 ו-4 תאים. אני מקווה מאוד שהמידע שראיתם בסרטון הזה היה שימושי ולמדתם משהו חדש. בכל שאלה שיש לכם, תרימו לנו טלפון לחנות, תרשמו למעלה ביוטיוב, טיסן הקריות, תרשמו לערוץ שלנו, תעשו לנו הרבה לייקים בפייסבוק ובאינסטגרם. תבואו לבקר אצלנו בחנות בטיסן הקריות. מקווה שנהנתם. תודה רבה.